אז אהלן, אנחנו... התחלת? יאללה, איזה צלם יש לנו. אז אני שלי, בערוץ יוקה שלי, או ככה נראה לי קוראים לו שם זמני, והדיבור הוא כזה, אנחנו ליד יריחו, איפשהו באיזה מקום נורא מגניב, ומה שקורה זה שהחלטנו לעשות סרטון, ואולי לפתוח אפילו ערוץ למתחילות ביוקללי, שחושבות שאולי הן לא הכי מוכשרות, או שהקול שלהן לא מספיק מגניב, או שהן לא מזיזות את האקורדים מספיק טוב. אז אני ממש גרועה במוזיקה, כאילו הכי גרועה במוזיקה שאפשר לדמיין. בקומונה שלי היה רק חוק אחד, בשנת שירות, בדירה, אסור לשלי לשיר, ובאמת היה להם סיבות לא רעות לחוק הזה. היה לזה תקדימים מאוד מאוד קשים, אנשים נפצעו, הגיעו לבתי חולים, זה היה רע. ואם אני יכולה, אז לגמרי גם אתם יכולות. אז יאללה, לשבת, כוס יין, להתרווח, ו-Welcome to my channel. אז מובא אליכם מפלסטין ישראל באהבה, כי זה חלק מזה, הפרויקט הזה, חלק מפשוט פוליטיקה של אהבה. אז נתחיל בשיר הראשון שלמדתי אי פעם, וזה מעניין, כי למדתי אותו לפני 3 חודשים בהודו, כשהתחלתי לנגן, מישהי פשוט לימדה אותי, ככה ברחוב סתם, כי ככה זה בהודו. וזה לא התחבר לי, עד עכשיו זה לא התחבר לי, לא הצלחתי לשיר את זה, לא הצלחתי להרגיש את זה, לא יודעת, הכל לא זז לי, נכון, לא היה לי קצב. ואחרי שלמדתי קצת, וכבר יש לי עוד כמה שירים אחרים, אז הנה, אתמול הצלחתי פעם ראשונה את השיר הזה, אז שיר שייתן קצת השראה. מי שרוצה לחפש ביוטיוב, אז ג'ימי של מוריאטי. ובואו נתחיל. The buffalo road.